אבל יש לי שאלה, האם אתה ניסית אי פעם להדליק אש עם אבן? אתה תבוא איתי החוצה לעשות את זה. או ללקט אוכל, מה, כן? מי זה הבחור שנמצא איתנו כאן? טוב, אז נכון שיש לנו היום גפרורים וסופרמרקט וכל הדברים האלה, שזה באמת אחלה, אבל נמצא איתנו בן פריטל, שהוא מדריך סדנאות למיומנויות קדומות, יותר נכון, שזה בדיוק מה שהוא מלמד. שלום, באת ללמד אותנו גם, נכון? היי. כן, כן. אנחנו ממש בעניין של לנסות להיות האדם הקדמון. קודם כל, ספר לנו קצת על עצמך. אתה עוסק בזה? אתה מתפרנס מזה? מארח בזה? מה אתה עושה עם היכולת הזאת? קודם כל, קוראים לי בן פריטל, אני הגעתי לכם מהערבה, ממושב עידן. השקעת. הגעתי לעיר הגדולה. כמה זמן לקח לך להגיע? האמת שישנתי אצל ההורים, בקיבוץ באזור ירושלים. יופי, מעולה. קיצרתי טווחים, ואני גר במושב עידן, ויש בבעלותי עסק עם אחי שנקרא סיאל, מרכז מלאכות מדבר, שפועל בערבה התיכונה, שבעצם אנחנו עוסקים בסדנאות למיומנויות קדומות, כמו גששות, איך להדליק אש, ללקט צמחים למאכל, להכין כלים מאבני צור. מאיפה נולד הרעיון הזה? מאיפה נולד? אז קודם כל אני עוסק בתחום כבר קרוב ל10 שנים, דרך כל מיני ארגונים. נולדת בערבה? זאת אומרת, אתה מין לזה... לא. לא, אני נולדתי ליד ירושלים, בקיבוץ, ועברתי עם אשתי לפני כמה שנים לערבה, קליטה חקלאית. וואו, איזה כיף. אבל בבית יש לך כאילו סכין... אני מודרני לחלוטין. אתה מודרני. מודרני לחלוטין. אני מתפרנס בזה, אני גאה להגיד שאני מתפרנס מהתכנים האלה, לחבר אנשים לטבע, לחומר, לתחושה. מה האנשים הכי בהלם כשאתה מלמד אותם, לא יודעת אם זה להדליק אש או... לא יודעת... לאכול סרפד. לא יודעת, ללקט איזשהו מאכל. הוא גם משלב את זה בסלט. ממה האנשים הכי כאילו מופתעים? אני חושב מהפשטות, וכמה זה מה שנקרא מתחת לאף שלהם. כלומר, אתה יוצא לחיק הטבע, אם זה לגינה הציבורית, או אם זה עכשיו למדבר, ובעצם הכל נמצא סביבך. הכל שאלה עד כמה אנחנו מסתכלים, כמה אנחנו מכירים, או בכלל רוצים להסתכל. כלומר, היום אני חושב שאנחנו קצת מאוד מנותקים מהסביבה, מהטבע. יש לנו את הסיכי דעת שלנו. נכון. take it or leave it. ואני חושב שזה צריך לעניין את כולנו. הפעולות שאתה עושה מתאימות לילדים, משפחות וגיבושים וכדומה? כן, כן. מתאים לכולם, מילדים צעירים, קטנים, ועד מבוגרים. כלומר, לכולם, אני בעצם מתאים את התוכן שלי לפי הגיל, הרמה. מה הבאת כאן? ואני חושב שהכל... הכנה של כלים מאבני צור נשמע משהו ילדותי לילדים, אבל אני חושב שזה מבוגרים ממש ממש מתעניינים בזה. זה מעולם הציידים לקטים, נכון? זאת אומרת, זה מאז... כן, כן. זה כבר חוזר אחורה... עשרות אלפי, מאות אלפי שנים ככה. נגיד 6,000 שנים ועד... מי שרוצה תיאוריות מיליון וחצי שנים. כלומר, זה מה שאתם רואים פה, זה ראשית הטכנולוגיה, זה הסיפור האנושי שלנו. אז מה יש לנו כאן? אז הבאתי כל מיני דברים, כל מיני טכנולוגיות, חלקם משלבות אבני צור. זה יפה שם. כן. חבר'ה, זה הודות האייפון בזכות הדברים האלה. סתם, כלים מאבני צור, איזושהי מקדחה קדומה. אוקיי, הדבר הזה מסתובב, קודחים. ראשי חץ, אבן יד, גרזן, ושלוש טכנולוגיות להדלקת אש. אתה חושב שאתה יכול להראות לדיוויד עזרן פה שלנו? איך מדליקים אש ממקלות? אני חושב שאני יכול. שנעשה את זה תכף בחוץ. בהחלט, כן. כל אחד יכול לעשות את זה בבית? אם נגיד הוא יבנה במשוחזר במדויק את מה שהבאת לכאן, מהעצים האלה, זה אפשרי? כן, אז קודם כל, ברמת העיקרון זה אפשרי, אני מאוד מאוד מאמין. יש טכניקות שהן מאוד קשות ודרשות הרבה תרגול בבית, קצת לימוד מאנשים או סרטוני יוטיוב אפילו, ויש כאלה שהם תופתעו, אבל גם ילדים בני 6 יכולים עם איזו הדרכה פשוטה להצליח. זכוכית מגדלת. תכף אנחנו בן יוצאים החוצה, אתה בא איתי. אני לגמרי בעניין. כן. סבך קוצים במערכה הראשונה יהפוך למדורה במערכה השלישית.
כן או לא, בן? אנחנו נעשה את זה? דיוויד. ערב ל"ג בעומר, היום לפני המון שנים, ככה הודיעו על מרד בר כוכבא, הדליקו את האש בדרך שאנחנו נדליק בה מיד, נכון? אוקיי, בוא תראה לנו איך עושים את זה. מה שנקרא, הייתי אומר, אל תנסו את זה בבית, אבל אם תצליחו, אז מה יש לנו כאן? זה ההתחלה של המדורה. אז בעצם אנחנו הולכים עכשיו לתרגל איזושהי שיטה מאוד מאוד קדומה להדלקת אש, בשיטה של חיכוך עצים. חיכוך עצים. חיכוך, אנחנו יודעים, גורם לחום. בואו תשפשפו את הידיים, תרגישו חום, וזה בדיוק מה שקורה. איך מוציאים מהחום אש, זאת הבעיה שלנו. זאת הבעיה. אבל לשם ככה תקע. המון תרבול. נציג לך פה את מר דיוויד עזרן הספורטיבי, היפה, האב המהולל והידוע. אז אין ערבות שתצליח, מאוד מאוד מורכב. אני לא הייתי מתחייב על זה בשידור חי, אבל זה שלך, העסק הוא שלך. אוקיי, אז אני בעצם יראה, בסדר? אז בעצם יש לנו פה ערכה שנקראת ערכת אש לחיכוך. מה שקורה פה, יש לי פה שני עצים, מקדח וחלק תחתון, בסיס, שהדבר הזה הולך להסתובב מאוד מאוד מהר בעזרת המשקל שלי, והולך להיות חום שבסוף אולי יהיה איזשהו גחל. אולי. כל הדלקה היא קשה, בטח בטלוויזיה. אז בואו ננסה, אוקיי? זה מין קשת כזו. כן, זו מין קשת. לא עושים את זה, כאילו הקטע הוא לעשות את זה עם הידיים, זה לא עובד עם הידיים, נכון? אז לא, זה ממש עובד, זה בעצם מקדח יד, זו השיטה הכי קדומה שהדליקו אש, וזה עובד. זה בצורה כזאת, אבל נכון, אתה... אבל אנחנו פיתחנו טכנולוגיות ייעול, ופה אנחנו יכולים לייעל בעזרת חבל ואיזשהו מקל מכופף. אוקיי, יש לנו מעט זמן, בואו ננסה לראות. בואו ננסה. היי, בן, מתחיל, זה